אבל עוד קודם אני שמעתי שגם אתה כמעט ונשאבת לתוך הביצה הפוליטית. לא, כמעט, לא נשאבתי, לא נעמיד דברים על דיוקם. גם כתבתי את הפוסט, גם כדי שלא בטעות איזשהו דבר, איכשהו מישהו יגיד משהו שיצא משליטה, ואני לא רוצה, אני לא רוצה להפוך לאייטם פוליטי, זה הדבר האחרון בחיים שלי. לא, אבל היו אליך פניות. היו אליי שלושה טלפונים נעשו בשבועיים שלושה האחרונים. הופתעת? לא, כי זה קרה לפני, גם בבחירות מספר 4 או 5 או 3, אחד, משהו שם, אחד מהאלה, כן. אחת מהאלה. ואני לא רוצה אפילו לרמוז מי הם, אני רק אומר שזה לא מיש עתיד. לא גם לא מהמשותפת. גם לא מרץ, למרות שמרץ יש לה מחסור בכוח אדם איכותי עכשיו, כי ארבעה פרשו. אבל זהבה הגיע. כן, זה... לא תתחרה בזהבה. בוא נגיד ככה, אם הבשורה של מרץ היא קאמבק של זהבה גלאון, אז כנראה שאין להם בשורה. אז הקיצר, צלצלו, ביקשו ממני להיפגש. אמרתי, חברים, אני חוסך לכם את הכוס קפה. אני אשמח לשבת, כמובן, לדבר בשמחה, אבל אני אומר לכם מראש, התשובה היא בשום פנים ואופן לא. אני יודע מה תפקידי. התפקיד שלי הוא להיות פה, גם לכתוב. יש לי תפקיד אחר במשחק הזה. ואני אגיד לך משהו בכלל, אני חושב שזה גם הזדמנות לדבר על משהו שלי באופן אישי, תורה את מנוחתי. היה אחד יהודי בשם יאיר לפיד, מכירה? יצא לי לשמוע עליו, כן. ישב פעם מול אחד, מר בנימין נתניהו, מר בנימין נתניהו היה אז ראש הממשלה, ומר לפיד היה אז, לדעתי, מגיש תוכנית אירוח בהוט 3. אוקיי. הרבה שנים, ערוץ המשפחה. הוא אמר לו את המשפט הבלתי נשכח, אינני מבין כלום בכלכלה. כך אמר. כי הוא אז היה שר האוצר, אז זה לא מנע מלפיד להפוך לשר האוצר לימים. בנוסף, לפיד כתב גם... אחר כך להיות ראש ממשלה, אתה יודע, מי לשר האוצר. בנוסף, הוא גם כתב סדרה על ראש ממשלה, וחשב שזה כנראה הכשרה מספיק טובה להיות ראש ממשלה. אז אני, הז'אנר הזה של אנשים שאומרים בצורה גלויה, אני לא מבין כלום בשום דבר, ועם זאת, אני רוצה לנהל את המדינה. זה כמו שעכשיו, הרי אם מישהו ימרים אליי טלפון ואומר לי, שי, אולי תבוא לנהל את המחלקה האונקולוגית בסורוקה. הייתי אומר, מה, אתם ירדתם בהפסים? מה הקשר שלי לזה? אני אגיד לך דוגמה אחרת אפילו. אם מישהו מצלצל אליי ואומר לי, שי, אני למשל חזק מאוד בכדורסל, אני באמת חזק מאוד בכדורסל. הוא אומר לי, שי, בוא תאמן, לא את מכבי תל אביב, את בני הרצליה. תראו להם, חברים, מה, אתם רציניים? פחות. מה אני קשור לעניין? אז באותה מידה, מה אני קשור לפוליטיקה? תראה, אבל... מה לי ולפוליטיקה? אני לא פוליטיקאי. אבל כן יש מעבר של הרבה מאוד עיתונאים ואנשי תקשורת לפוליטיקה. לא תמיד זה מצליח, לפעמים זה כן, יש כאלה שהצליחו, אבל... אני חושב שיש זילות של התחום הזה, ואני חושב שאחת מהסיבות שאנחנו נראים כפי שאנחנו נראים היום במדינה הזאת ובמציאות הפוליטית שלנו, היא בגלל שיותר מדי אנשים שאינם מבינים בכלל מה התפקיד שלהם, אינם מבינים מהי עבודתו של פוליטיקאי, מהו שליח ציבור, מהי שליחות ציבור, רוצים בעיקר את הטייטל. באמת, דוגמה טובה שראינו לכך, שוב, בלי לפגוע, לא רוצה שזה יהפוך להיות איזה מנטרה חוזרת שלי, אבל ראינו את לפיד לפני שבוע עם ביידן, מי שפשוט אינו קשור לאירוע הזה. למה? זה אני רק קצת מעולה. כי זה מקצוע, כי זו עבודה, כי זה דורש מיומנות, זה דורש מומחיות, זה דורש גם התאמה. תשמע, מדהים היה לראות את בני גנץ לצידו, פתאום נכון. בני גנץ קיבל ככה, אתה יודע, שיעור קומה, תרתי משמע. אם בני גנץ הופך להיות רוקסטאר לידך, אדוני, אתה בבעיה, לא משנה מי אתה. כן. ואנשים שנכנסים לפוליטיקה רק כי הם רוצים להיות בפוליטיקה, ומספיק להם שיש להם את שמם, בעיניי זה זילות של העניין, והכנסת שלנו נראית כפי שהיא נראית, והחיים הציבוריים שלנו נראים כפי שהם נראים, בגלל שיש יותר מדי אנשים שנמצאים בפוליטיקה, שפשוט אינם מבינים. מה תפקידם כשליחי ציבור, ומה בכלל הכישורים שנדרשים מלהיות איש ציבור? כן. יש זילות של התחום. אני לחגיגה הזאת לא מצטרף. אני פה, אני עיתונאי, אני גם סופר, ואני תפקידי לכתוב ולהשפיע ולדבר באמצעות מילים, בטח לא בכנסת. בקיצור, ממך לא יגיעו הפתעות פוליטיות. לא, אני אומר לך מראש, וגם אתם מוזמנים, בניגוד לבנט, שיש סרטונים אחרי חצי שנה, לא, לא, הסרטון הזה, מוזמנים לגזור, לשמור. אוקיי, אנחנו נשמור אותו בארכיון. אני לפוליטיקה לא ייכנס, לא משנה, בגלגול הזה לא. מקווה שלא תגיע לך נקמת ארכיון בהמשך. לא, לא. מכיוון שאני שולט במעשיי. אלא אם כן מישהו יכוון אקדח לראשי, אבל בהנחה שזה לא יקרה. שי, הכל מוקלט ומתועד, אנחנו נשמור את זה כאן בארכיון של... בוא נגיד...